כן רפי, ספר על העסק שלך. אז העסק שלי זה פינישים מגיעים לשלמות בעם. אני קבלן שיפוצים ובנייה. פינישים מגיעים לשלמות בעם? בדיוק. קצר וקליט. ככה השם? זאת אומרת פינישים מגיעים לשלמות בעם? בבקשה, ראית? כאילו ככה החברה רשומה ברשם החברות? ככה החברה רשומה. אהבתי מאוד. זה לא רק החברה רשומה, זה גם היישום בפועל. בתור היושב ראש והבעלים של חברת הבדיחות המצחיקות בעם, אני יכול רק להצדיע לך על הבחירה שלך. אז רגע, אז אתה בעצם קבלן שיפוצים? כן. ובחרת בשם הזה כי מה? כי אתה פרפקציוניסט? כי אתה לא, אתה מאלה שלא משאירים כאילו את הקצוות ונעלמים יומיים לפני הסוף כי יש לך כבר עבודה אחרת? לא, בשיטה שלי זה ממש לא, בשיטה שלי זה ממש לא. אבל אתה יוצר ציפיות פשוט, אתה מייצר ציפייה מאוד גדולה, כן, עם השם. אני גם מגשים אותה, לא? רפי. אני גם מגשים אותה, דואג להגשים אותה. אז ספר על העסק. ספר. אז העסק שלי בנוי מ9 פועלים, אני ועוד 9 חבר'ה. כן. 10, איתי זה 10, כן, זה נכון. 10 אפשר להגיד מניין. למרות שרוב החבר'ה שלי הם פועלים מהשטחים, פלסטינאים. פחות בענייני מניין. פחות משלימים את המניין. בדיוק. ועכשיו לאור המצב, אז החלטנו לעשות איזה שינוי, איזה הפיכה בראש, ולנסות להביא כמה שיותר ישראלים שיכנסו לענף שלנו. זה ענף טוב, מבורך, אפשר להתפרנס בכבוד, אפשר לעבוד בצורה הוגנת ויפה. אז מנסים כמה שיותר עכשיו ישראלים, יהודים. אז אתה מגייס פועלים? אני מחפש כרגע טייחים ורצפים. כן. אתה יודע, שנים היינו בקונספציה, אני אגיד את זה בצורה הכי בוטה, ואומרים את זה גם כל הקבלנים, כן? שיהודים לא אוהבים לעבוד קשה בעבודה פיזית, אז המקצועות האלה הלכו ונהיו של ערבים, של פלסטינאים, של פועלים זרים, סינים. לצערי אני רק יכול להסכים איתכם, לצערי. ואני לא חושב שזה צריך להיות ככה, ואין שום סיבה בעולם שזה יהיה ככה. זה גם באמת דבר מאוד ישראלי. כאילו, לסרב לעבוד בעבודות קשות. מה יותר כיף מלבנות המדינה שלנו? זה נכון, אבל מה יותר כיף מלתת הוראות לאלה שבונים את המדינה שלנו? בדיוק. חייב להגיד לכם שאני לפני הצבא עבדתי בגגנות, הייתי גגן, כאילו פועל של גגן, במשך שבוע או שבועיים, אני כבר לא זוכר. רק שבוע או שבועיים? אני הייתי חוזר הביתה. מפורק, באמת. זה עבודה פיזית. כן, זה שאנחנו יושבים פה ברדיו ותופסים תחת על היהודים המפונקים האלה שלא עובדים בבניין. זה באמת קשה, זה באמת. אני לא תופס תחת, אני אומר לך באמת. אני. זה קשה בטירוף, עבודת הפועלות הפיזית. עד היום כואב לך אגב מזה. עד היום, תאמיני לי. זה המקור. יכול להיות, כן. כן, אבל בסוף שגומרים את הבית והכל באמת יוצא מושלם, אז כיף גם לראות את התוצרת שלך, כיף לראות מה עשית, שאנשים מפרגנים בסוף. אתה רואה משפחות מאושרות שנכנסות לבית חדש, אם זה שיפוץ קטן, גדול, לא משנה כרגע, ואנשים, אתה רואה את האושר של אנשים, עזוב את הצד הכספי ולהתפרנס, אני חושב שיש המון סיפוק בזה, המון סיפוק. אז מה אתה מחפש? איזה עובדים? אני מחפש בעיקרון כל מי ששייך לענף הבניין, אם זה תפסנות, אם זה ברזלנות, אם זה טייחים, אם זה בנאים, אם זה רצפים. רגע, אמרנו שזה רק 9, זה לא... לא, יש לו... הם צריכים להיות קולבויניקים. תראה, טייחים, אנחנו פותחים כל יום את העיתון, אנחנו רואים טייחים בכמויות, כן? זה אין מחסור כרגע. אבל כל השאר יכול להיות קשה. הקונספט הזה בהחלט אנחנו בעודף. מדינה טייחת מאוד. כן. אז הצלחת למצוא עובדים, בוא נגיד, מעמנו? האמת, מצאתי איזה חשמלאי אחד מהעוטף שהגיע אליי, הוא בינתיים קצת בבלגן, הוא בים המלח, ואנחנו מנסים לראות איך אנחנו משלבים אותו. הוא כרגע בים המלח בעיקרון, התחלנו להתקדם קצת, רק זה בעייתי, אני מאזור השרון, כפר סבא, רעננה, באזורים האלה, והוא כרגע עם כל המשפחה שלו בים המלח, הוא כרגע מפונה לים המלח, הוא מסדרות, אם אני לא טועה. אנחנו מנסים להתקדם, זה קצת קשה, אז אנחנו מנסים להתקדם, לראות אולי יש פה... תגיד, וכמה, נגיד שומעים אותנו אנשים עכשיו, שאולי באמת הוציאו אותם לחל"ת, או שאין להם ניסיון בתחום, וכן רוצים, זה משהו שאתה יעניין אותך? תמיד מעניין, אם זה מישהו טוב ואיכותי, ששווה להשקיע בו, והוא חושב על איזה שינוי, ייעוד מה שנקרא, לעשות איזה שינוי ייעוד, ויכול להיכנס לענף, למה לא? אפשר לעשות הכשרות לאנשים. זה הזמן. עם לק ג'ל.
זה אפשרי לעשות את זה? פחות, אבל עדיין אפשרי, הכל אפשרי. לא באמת, מי שהחליט לעשות, תראו, מתפרנסים מזה יפה. זהו, רציתי לשאול כמה... חיים בכבוד. חיים בכבוד, מתפרנסים יפה. אתה משלם משכורת חודשית או שזה יומיות כאלה? משכורת חודשית, אני חברה מסודרת. כן. אני מחפש אנשים לעבודה מסודרת, לריצת מרתון, לא שיבואו לשבוע, שבועיים, 3 וימשיכו הלאה. אם יש מישהו ששומע ומעוניין לעשות איזה שינוי ייעוד, הלוואי ונצליח למצוא לך אנשים. וואלה, יצאתם תותחים, אולי אפילו אנשים שלא התעסקו בזה. אנשים שעשו הסבה, וואו. וזה אמור גם לעמוד בסטנדרט גבוה, שם מחייב, נכון? פינישים מושלמים, איך אמרנו זה נקרא? פינישים מגיעים לשלמות בעם. מגיעים לשלמות, וואי. אז תגיד, אז אתה יושב להם על הראש של הפועלים? כן, יושב על הראש של הפועלים. שהפינות יהיו פינות, והקווים יהיו ישרים, והכל יהיה מפולס בול. והאיתום יהיה כמו שצריך, והאינסטלציה כמו שצריך, והחשמל יעבוד כמו שצריך, והטבע והשפכטל. זה נשמע חלום. חלום זה נשמע. ואתה תקוע עם פרויקטים עכשיו באמצע? כן, אני תקוע עם פרויקטים באמצע, כן. וואי. אני כרגע פתוח עם 6 פרויקטים, שבגדול אני חבר'ה ישראלים. שיש לי חלק כאלה, ועובדים ערבים ישראלים, וזה לא אותו קצב שאני רגיל, אבל מנסים איכשהו... העיקר שיש קצב כלשהו, זה גם משהו. בדיוק, מנסים, עושים כל מאמץ צריך לתמרן. זה קשה, אבל... רפי, איך יוצרים איתך קשר אם מישהו רוצה לעבוד אצלך? אז יאללה, בכיף, אז או בפייסבוק, באתר שלי, רק אל תשאלו אותי מה האתר, דיברה איתי העורכת לפני, אז היא תגיד ותעלה, אין לי שמת. אנחנו נשים את הלינק אצלנו בפייסבוק. אנחנו לא בענף של ההייטק. כן, אתה פחות בדיגיטל, פינישים דיגיטל. בדיוק, בול. פה אנחנו יכולים לעזור, פה אנחנו בצוות. אז אם אני יכול לפרסם את הטלפון שלי, אז אני אתן אותו בשידור, ומי שרוצה, אז 052-85-75-099, ונשמח לשמוע מהאנשים. אחלה, בסדר, וגם אנחנו נשים את הטלפון ואת הלינק אליך אצלנו בפייסבוק. בוקר חדש, תודה רפי, בהצלחה. תודה רפי. המון תודה חברים על העזרה, ושיהיה קצת שקט, מגיע לנו. הלוואי. מגיע לנו. חברים, המון תודה. תודה, ביי, בוקר טוב.